איתן, נו איתן, אל תהיה כל כך נבוא, מודה על נקבים. Make the ground shake. איתן בעלי היקר, אבא מדהים לשלי, ישי ואיתי דוד. היום אנחנו חוגגים את שחרוך מצה"ל לאחר 25 שנים. 25 שנים מהחיים, מחצית יובל. 25 שנות צבא, פחמה וכמה. לכבוד תקופת שינוי, פרידה מול התחלה, נאחל לך הסתגלות נעימה. שהחוויות שצברת במהלך השנים ילוו אותך בפרק החיים הבא. שהמפגשים עם מגוון אנשים ודעות ישירו את חותמם הבונה גם בתקופות הבאות. שתתברך בעזרת השם בעתיד בריא ומועיל. סמוכים ובטוחים בהצלחתך. שמחים שאתה איתנו 24/7. אוהבים מאוד מאוד. ענת, איתן, שלי, ישי שבמשחק כדורסל כרגע ואיתי דוד. היקר שלי, סוף סוף אתה נמצא איתנו הרבה בבית. אני מאחלת לך הסתגלות נעימה, שתוציא את המירב, שתעשה את החיים שאולי לא הספקת לעשות, ואנחנו כאן איתך לאורך כל הדרך, אוהבים ומחוקים. משפחה לוחם חתוך את השמיים, טוס לאן שבא לך,
נשר בשמיים, גור לך. אני יודע שככה זה בטבע, וגם אני עזבתי, כן. אבל עכשיו כשבא הרגע, אז מחביא קצת בגרון, מחביא קצת בגרון. חתוך את השמיים, טוס לאן שבא לך, רק אל תשכח, יש נשר בשמיים, גור לך. רק אל תשכח, יש נשר בשמיים, גור לך. לבעלי, לאבא, לחבר, לאח, לכל דבר יפה בחיים. זוהיר, מזל טוב. אני מאחלת לך שמחת חיים וחיים ארוכים, כי מגיע לך רק כל טוב. ותמשיך להיות הבן אדם הכי מיוחד שיש בעולם, כי אין בן אדם כמוך אוהב, דואג, אכפתי ומעריך ביכולת שלך. אני גאה בך, אוהבת אותך נשמה שלי. אתה שמחת חיי. מזל טוב, אבא היקר, אנחנו גאים בך ואוהבים אותך מאוד. بعد بعد נלחמנו בעוז וברעם, עוצמתו של הגדוד תנסה בגאון, האדם הלוחם והריח, מפעיל המשגר, המאמץ והאושקוש, את גורל הקרב הוא קובע. עוצמתו של הגדוד תנסה בגאון, האדם הלוחם והריח, מפעיל המשגר, המאמץ והאושקוש, את גורל הקרב הוא קובע. גדוד למדתץ משגריו ברמה, מדלג בתנופה ובקשר, פקודות לפריסה ניתנות תוך תנועה, כולכם מבין את המסר. עתידו המשגר, אותו לא נשכח, אך רבות יסופר עוד עלינו. עוצמתו של הגדוד תנסה בגאון, האדם הלוחם והריח, מפעיל המשגר, המאמץ